המונחים שלי, המושגים שלי על מה זה סרט ומה בדיוק אני הולך לעשות עם זה היו מאוד מאוד עמומים, אבל כאילו זה היה נראה לי כמו מטרה טובה לעשות עם הדבר הזה שהתגלגל לי לידיים, המצלמה הזאת, והפשן לקולנוע באיזשהו מקום נדלק. והתחלתי לחשוב שאולי אני יכול לחבר את האנשים שהתחילו פתאום להשפיע על החיים שלי עם קולנוע, עם הצילום. אז למה בעצם לא עשית דוקומנטרי רגיל? למה השתמשת בשחקנים? למה לא לקחת פשוט כיתה ארכיון? כל הסדרה התחילה בצורה, התחילה כסדרה דוקומנטרית, אפילו הגשתי אותה לאיזה קרן של סרטים דוקומנטריים לפני 3 שנים. והרעיון היה לעשות לגמרי סדרה דוקומנטרית, זאת אומרת, אבל היה לי משהו מאוד חשוב, זאת אומרת שבדרך כלל סרטים דוקומנטריים הם סרטים שבהם אנשים, בייחוד על אנשים שמתים, שאנשים מדברים על. ואמרתי, אלה אנשים שאני צריך להביא את אותם אל המסך, אל הציבור. ואז התחלתי לאט לאט לחפש חומרים, ראיתי שאין בעצם, שיש מעט מאוד חומרים, ואז היה מין רעיון לקחת שחקנים, פשוט לייצר את הארכיון הזה. 8D1. שלום. שלום. אתה חגי, ודאי, אה? כן. שלום לך, נעים מאוד. נעים מאוד. שלום. אז איתך דיברתי אתמול בטלפון? כן. יפה. טוב, מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה רוצה שאני אעמוד ליד החלון? ההחלטה הכי חשובה שקיבלתי בסדרה היא שאני לא ממציא לאנשים האלה טקסטים. אוקיי? אני לוקח את המילים שלהם. אני לא יכול לעלות על דעתי להמציא מילים לפנחס שדה, להמציא מילים ליונה וולך. מלבד זה שכתבתי חגי, שהם אומרים, או משפטי קישור כאלה ואחרים, זה טקסטים שלהם לגמרי. מה? תחזור לעבוד. למה יש לך את הספר הזה? למה יש לך את הספר הזה? כי אח שלי הביא לי אותו טוב. אז למה עמוד 68 היה לך כל כך חשוב? סתם! תלש כמה עמודים, רציתי לדעת למה. ו? במה? ועכשיו שאת יודעת... הם אומרים שהוא נפל מהמרפסת בטעות. בחוץ אף אחד לא אוהב אנשים מדוכאים. זה עדיין היומנים? זה כבר סרט? ששש,
אני רציתי לראות את היומן. היינו צריכים להביא עוד פופקורן. Feinere Scheiß. Schein, das ist doch alles Schein. Was ist das? Der Araber hat sich gegengestellt gegen die Grenzen. Das scheint sich auf Fasan und wenn sie das machen, dann ist der Katesch. Was ist denn der Katesch? Lolle Hassan. Community Now came up from a mindset that we are very much engaged with or very much focused on within the design research lab and especially within the civic infrastructures research group. We deal with a very open notion of design, how we feel that design should be or how we would like to position design within our academic discourse. The idea is to bring people together in their own community together and that they should decide, not you tell them what they should do.